שהאדם יודע שהעולם הזה זה רק מעבר, אתם יודעים כמה זה מיטיב עם האדם? הוא לא כועס על כל דבר, הוא לא אוכל את הלב על כל דבר, הוא מבין שזה בסך הכל 70 שנה, 80 שנה ולהתראות. זה רק מעבר. אף אחד לא נשאר פה, חבר'ה. אף אחד לא נשאר פה. המורה לא מרשה. אף אחד לא נשאר. יש צלצול, כולם הביתה. סוגרים, הביתה. שאדם יודע שהעולם הזה זמני, רבותיי, זה מתנה. שאדם יודע שהעולם הזה פרוסדור בפני העולם הבא, זה מתנה. שאדם יודע שהבורא יתברך מחכה ומצפה לתפילה שלו. והוא רוצה לראות אותך חי באמונה גם בזמנים הקשים. ואמונתך בלילות. עבדי בלילה זה זמן האמונה, חושך, לא רואים כלום, לא מובן, לא מסתדר, עכשיו זה האמונה. מה אומרים בלילה? והאמונה כל זאת וקיים עלינו. מה אומרים בבוקר? בבוקר זה לא חכמה. יציב ונכון, כן, בוקר רואים הכל, הכל ברור, הכל בסדר. כשטוב רבותיי זה לא החוכמה. כשטוב זה לא חוכמה. אדם שטוב לו הזמן אומר, אני עובד השם, הוא נותן לי יופי. דע לך, ברגע שהוא חס ושלום מזייף, אני עוזב אותו. זה אמירה. אני לא עובד את הקדוש ברוך הוא כי טוב לי. אני עובד את הקדוש ברוך הוא כי זה האמת. אני עובד את הקדוש ברוך הוא כי זו המטרה. אני עובד את הקדוש ברוך הוא כי לא נבראתי פה כדי לקחת פה משהו. העולם הזה הוא רק מעבר. אתם יודעים מה זה מעבר? אתם יודעים מה זה פרוסדור? בבית יש פרוסדור, וממנו נכנסים לטרקלין, לסלון. איפה שמים את כל הדברים היפים? ספות, שולחנות, כיסאות, פסנתר, יש כאלה שמים, פסנתר, יש כאלה שלהם פסנתר כנף. וואו, זה מלא כסף, זה סמל לאושר. אתם ראיתם פעם אחד ששם ספה בפרוסדור בכניסה לבית? שם פסנתר בפרוסדור? מי שם? שם לא שמים כלום, שם זה מעבר. במעבר לא משקיעים יותר מדי. איפה ההשקעה? בפנים. רבותיי, שאנשים משקיעים את הכל בפרוסדור. הכל בעולם הזה, פרוסדור. מה בעולם הבא? אתה רואה את הפרוסדור מלא. הפרוסדור מפוצץ בספות, זה אחד על השני. אתה עובר ככה בפרוסדור, תיכנס לסלון, אתה מגיע לסלון, אין כלום, סלון ריק. איפה יושבים פה? איפה יושבים? הכל בפרוסדור, אח שלי. אבל אי אפשר לשבת, זה אחד על השני. אין מה לעשות. רפואה שלמה, אח שלי. אתה צריך אשפוז. אדם בא לעולם הבא, רבותיי, איפה כל מה שעשית? עבדת 70 שנה, 80 שנה, עבדת 8 שעות, 12 שעות ביום. אנשים יש כאלה כמו חמורים, 15 שעות ביום עובדי. בא לעולם הבא? הלוכי אלך ובחו. מה הבאת? לא יודע, לא הביאו אותי את המסעית שלי, לא הביאו את המכוניות, הכל נשאר שם, גנבו לי הכל. לא גנבו לך כלום, יא אבא, לא הבאת כלום. מה שהשקעת שם נשאר שם.